שלום לכולם, שבת חול המועד פסח וחג שני תשפ"ד, לתודה והודיה להשם ולזכות עם ישראל וחייליו. אנו חיים במציאות ניסית, למרות הקשיים והבעיות החמורות. צריך לזכור שאויבינו תכננו שיהיה גרוע שבעתיים. להבדיל אלף אלפי הבדלות ולהמחשה בלבד, אם אדם מוציא פקודת מחירה ל$100 מיליון והפקודה לא התקבלה במלואה, הוא הפסיד רק 5 מיליון במקום את כל הסכום, הוא התבאס על ההפסד, אבל רצוי שיגיד תודה על החלק הגרוע שלא קרה. תקציר הקריאה לשבת חול המועד. מוצאים שני ספרי תורה. בראשון קוראים מפרשת כי תישא, לאחר שבירת הלוחות הראשונים, שם מוזכרת שבת, החגים, ורמוז בה חול המועד. על פי דרשת חז"ל במסכת חגיגה על המילה את חג המצות תשמור. מוזכרים גם נקרת הצור, הכנת הלוחות השניים, י"ג מידות הרחמים, מצוות עלייה לרגל ירושלים משלושת הרגלים, פסח, שבועות וסוכות ועוד. ההפטרה היא חזון העצמות היבשות של יחזקאל הנביא ותיאור תחיית המתים. נקודה למחשבה. אם הייתי שואל אתכם למה יש סיכוי יותר גבוה, לפגוע בטיל וכדומה שיכול לנוע במהירויות עצומות במרחבי השמיים, או לקבל בקוביות 6-6, אני מניח שהייתם אומרים לי שיותר קל לקבל 6-6, זה סיכוי של 1 ל-36. במתקפת הטילים של איראן, עם ישראל קיבל 6-6 ברצף 331 פעמים. השגחת השם ניסית, גלויה וענקית. פתגם מהפרשה, עם כשעורף הוא, מנבואות אחרית הימים בפרשה. פסוק נבואי לימינו, הנה אנוכי כורת ברית נגד כל עמך אעשה נפלאות אשר לא נבראו בכל הארץ ובכל הגויים, וראה כל העם אשר אתה בקרבו את מעשה השם כי נורא הוא אשר אני עושה עמך. פסוק מהפרשה שומר המון על ימינו. ישמר לך פן תכרות ברית ליושב הארץ, אשר אתה בעליה פן יהיה למוקש בקרבך. טיפים לשולחן שבת. טיפ ראשון, את חג המצות תשמור. כותב אור החיים הקדוש, על פי שמות רבה וספרי במדבר, שציווה כאן על כללות המועדים, כי כל המועדים תלויים ביציאת מצרים, והזכיר שמירת שבת, לפי שעבדו בחטא העגל עבודה זרה, ששקולה כנגד כל התורה כולה. לזה אמר השם מצוות השבת, שהוא גם כן שקול כנגד כל התורה, שבזה יתוקן המעוות. טיפ שני, שמור לך את אשר אנוכי מצווך היום, הנני גורש מפניך. לך מפניך, מצטט אור החיים הקדוש את דברים רבה, שזה רומז לכך שמשה שגאל אותנו, הוא יגאל אותנו לעתיד לבוא. גואל ראשון הוא גואל אחרון. לך לאחרית הימים. בחג שני של פסח התרחש נס קריעת ים סוף. הבעל שם טוב תיקן ביום זה לעשות סעודת משיח בזמן סעודה שלישית במרכאות של יום החג. שותים 4 כוסות ואוכלים מצה, קצת כמו ליל הסדר. מכיוון שמגלגלים זכות ליום זכאי, זה יום שבו יש הערה ומסוגלות מיוחדת לגילוי אורו של משיח, שנזכה בעזרת השם בחסד וברחמים. שבת שלום ומבורך ומועדים לשמחה, רק בשורות טובות לעם ישראל.